נתחיל, נעבור סימן ממח, סימן ממח מיוחד, כותב הטור, תחילת סימן ממח. קבעו לקרות פרשת התמיד כדאית במדרש, בזמן שאין בית המקדש קיים, מת עליהם, על הקורבנות. אמר לו, כבר הקדמתי להם סדר הקורבנות, כל זמן שעוסקים בהם, מעלה אני עליהם כאילו יקריבו מלפניי. זאת אומרת, כל פרשת הקורבנות, אבל קבעו לקרוא, אומר הטור, קבעו לקרוא פרשת התמיד כדאית במדרש. כלומר, מכל הקורבנות, הדבר היחיד שהיה קבוע ומקריבים אותו כל יום זה פרשת התמיד. חטאת, לפעמים מקריבים חטאת, לפעמים לא מקריבים חטאת. אם אדם יחיד עבר עבירה, חטאת. יש את חטאות הציבור. חטאות הציבור זה סעירי חשי חודשים של מועדות, שזה היו מקריבים רק בזמנים מיוחדים, אבל אפילו בשבת לא היו מקריבים חטאת. חטאות הציבור, אנחנו עומדים את זה במשנת איזהו מקומן, חטאות הציבור והיחיד, אלו חטאות הציבור, סעירי חשי חודשים, ושל מועדות, כלומר רק בראש חודש ובאמת בשבת לא היו מקריבים קורבן חטאת, אבל תמיד היו מקריבים תמיד כל הזמנים. ולכן מכל פרשת הקורבנות כולם, שמה שהטור אומר שקבעו לומר כי אין לנו בית המקדש, ולכן הקדמתי להם סדר הקורבנות, כל זמן שעסוקים בו מעלה אני עליהם כאילו יקריבו מלפניי, אז זה בעיקר נאמר על פרשת התמיד. כלומר, הפוסקים רואים מכל הפוסקים שפרשת התמיד היא כאילו חובה לאומרם, והיו אומרים אותם בציבור, והיו קוראים אותם, ויש דיון, למשל הרמ"א כותב כאן, הסימן מתחיל אצלנו בשולחן ערוך, הרמ"א מתחיל, לא השולחן ערוך מתחיל, ואומרים פרשת התמיד, ויש אומרים סדר המערכה, אבל זה נראה בהמשך. אבל בכל אופן, אומרים פרשת התמיד, כלומר פרשת התמיד היא חובה לומר, מדוע? כי הוא קרב כל יום יתר הקורבנות, זה טוב לומר, שולחן ערוך בסימן א', פוסק, גם כן מביא את המנהג לומר, ואומר, אבל לא אומר חובה, אלא הוא אומר, טוב מעט החנונים, טוב לומר בסעיף ה', טוב לומר פרשת העקדה, פרשת המע"מ, עשרת הדיברות, ופרשת עולה ומנחה ושלמים וחטאת ואשם. עולה ומנחה ושלמים וחטאת ואשם. והוא לא מונה פה בכלל את פרשת התמיד. מדוע? כי זה לא טוב לומר, זה צריך לומר. אז באמת ראוי להתרגל גם מי שלא היה רגיל לחזור ולומר פרשת התמיד, לפחות את צו את בני ישראל, ונתן להם את קורבני לחמי לישי, ריח נכוחי, את זה לומר תמיד. יש פה דיון ארוך, המשנה ברורה אומר שצריך לומר אותה בשם המגן אברהם, כתב המגן אברהם, יאמר בעמידה, דוגמת הקורבנות שהיה בעמידה. ואין בשערי תשובה, בשם כמה אחרונים שחולקים על זה, הבאי רייטב באמת מביא בדרך כלל מנהגו להביא את דברי המגן אברהם ולא לחלוק, ואומר הבאי רייטב, מועמד דומי עד הקורבנות שהיה בעמידה, אומר השערי תשובה, מה זה הקורבנות היה בעמידה? הרי אנחנו ישראלים. אנחנו לא הכהנים שהיו מקריבים את הקורבן. אז ישראל שהיה מוסר את הקורבן לכהן, מי היה עומד ומי לא היה עומד. הכהן היה עומד שהוא היה מקריב את הקורבן, אבל ישראל באותו זמן שהכהן היה מקריב לא היה חייב לעמוד. אז לכן הוא אומר, הוא מביא פה הרבה דעות, משרת שוב ומביא הרבה דעות, במחור שור כתב דיינו צריך לעמוד אפילו בפרשת התמיד, שהביא המגן אברהם וכולי, ולטמן דחשלי, זאת אומרת, אף פעם לא ראיתי מי שחושש ואומר את פרשת התמיד בעמידה, אפשר לומר אותה בישיבה, רבים בתורה לא חשו, וגם הארי מוכיח מזה, ושוב, ומה שאמרנו בשם כתב בבכור שור, מה שאומר כאילו הקרבתי, אחרי האמירת פרשת התמיד, כאילו הקרבתי, ועל זה באמת יש ערעור, מה זה כאילו הקרבתי, האם אדם יחיד, יכול לומר כאילו אני הקרבתי קורבן תמיד, אדם לא מקריב קורבן תמיד, הציבור מקריב קורבן תמיד, זה קורבן ציבור. אז לכן גם הוא אומר, בטור כתב כאילו קרב קורבן התמיד, רצוי לומר אחרי כל הקורבנות, אומר הטור, טוב לומר אחר זה, ריבון העולמים, אתה ציוויתנו להקריב קורבן התמיד במועדו, ולהיות ישראל במעמדם וכו', בעווננו חרב המקדש ובטל התמיד, ואין לנו כהל בעבודתו, ויהיה רצון מלפניך שיהיה זה חשוב ומקובל כאילו קרב התמיד במועדו. אומר השערית שוב, הטור דייק ואמר כאילו קרב התמיד במועדו, ובאמת בנוסחאות הרגילות ראיתי, בסידורים הרגילים כתוב כאילו הקרבנו תמיד במועדו, הקרבנו זה
קורבן ציבור. זה אפשר לומר, באמת הקרבנו. מכל מקום, עיקר הדבר באמת לומר את פרשת התמיד ולקבל באמת כיותר כחובה, ובעזרת השם ייבנה בית המקדש במהרה בימינו, מיד אחרי הבחירות ייבנה בית המקדש במהרה בימינו, ונוכל לעבוד שם אותך בלב אף של בעזרת השם.